נתי, כפרה, זה יעשה לנו מה זה טוב. בואי נצא קצת מהעיר, ננקה את הראש. יש פסטיבל במעיינות חוגה, נלך, נעמיס את הפאב. נברח מיונה. נברח, נשכח, העיקר שנעשה משהו, מאמי, נו. שים לי דלק? כן. לא. למה, מה יש לך? מה זה, קרטון? מה, את בת 17? זה לא אסים. אז מה זה? TMT. זין. אני רוצה. תגידי לי, מה, את סתומה? סתימי את הפה שלך. מאיפה הבאת את זה? קיבלתי מתנה. DMT לא מעשנים. נראה לך שזה DMT? צ'אן גם מעשנים. זה פיור DMT. DMT בלי כלום? עם ספיישל קל, להאריך את הטריפ. זין. נראה לך שיש בכלל את הקומבינה הזו? עכשיו יש. קוראים לזה קאטדי. תגידי, מה, את ממציאה שמות? נשבעת לך שלא. מה אומרים? אני זורמת. רק תדעי שאין לנו שחטה להוריד את זה אחר כך. אפשר לחצות לשלוש, ככה יהיה נגיעית. אפשר לחצות לשניים, ליר, אז לא בעניין. לא, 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 זה לא מה שאני אמרתי. אני רק שואל את עצמנו בקול, אם זה נכון במצבנו גם ככה רעוע, לדחוף דלקה שאנחנו לא מכירים, זה הכל, זה מה ששאלתי.